זהו, אז אנחנו היום מסיימים עם יצא שם, בפעם הבאה נתחיל את הנושא של אילנות, שזה לא, זה כבר שאלה אחרת, נושא אחר, ואחרי זה כבר מגיעים לשאלה של איך אנחנו מחשיבים את השנים, שנה שעבר, שנה הבאה, גדרי בלגן, סוגיות קשות. באמת סוגיות קשות ולא ברורות. אבל בואו נראה קודם כל היום. יש לנו שני נושאים לא קשים, פשוטים, לעומת מה שאנחנו רגילים. אבל אני כבר צריך להודיע שמשתי הסוגיות האלו אנחנו נצא בחוסר הבנה, אנחנו לא נדע שום דבר מההלכה. בגלל ש... אבל זה דברים פשוטים, אבל לא נבין אותם. מה הדינים? הגמרא אומרת, המשנה אומרת, ומשקים אותם עד ראש השנה. כתוב, מזמים את הנטיות וכורחים, ומשקים אותם עד ראש השנה. זה הלשון של המשנה. רב לזר, רב צדק אומר, אף משקהו את הנוף בשביעית, אבל לא את העיקר. זה המשנה. ובעצם מדובר כאן על שני זמנים שונים. משקים אותם עד ראש השנה. רב לזר, רב צדק אומר שיש אפשרות גם להשקות את, את הנטיות או את האילנות גם כן בשביעית עצמה. אבל איך עושים את זה? את הנוף, אבל לא את העיקר. זה ירושלמי. הפנימוי שכמעט לא מוסיף על זה של האילן, אבל לא את העיקר, שלא יעשה בשביעית כדרך שעושה בשאר השנים, מיד נדבר על זה. ואין הלכה כרב לזר ברב צדוק. אני רוצה שנראה את הירושלמי עצמו על הדין הזה. תני רב יוסי בקיפה אומר בשום רב לזר בן שמוע, בית שמה אומרים, משקה לנוף, כאן מדובר על שביעית עצמה. כלומר, לגבי הדין של ערב שביעית, של סוף שישית, בזה אין ויכוח. אבל לגבי שביעית עצמה. רב יוסי בן קופה אומר בשום רב לזר בן שמוע בית שמה אומרים משקה על הנוף ויורד על העיקר. ובתילן אומרים משקה בין על הנוף ובין על העיקר. כלומר איך משקים את האילנות בשביעית? אז בית שמה אומרים שצריך לעשות שינוי. ובתילן אומרים שאפשר לעשות אפילו בלי שינוי. אבל האמת שגם כאן יש ויכוח... כלומר, אני אמרתי שזה מדבר כאן על שביעית, אבל זה לא פשוט. אם אתה מסתכל בפני משה, הפני משה אומר, משקה הוא את הנטיות עוד ראש השנה לבית שמאי על הנוף. בית הלל אומרים, ומתיתן הייתי כבית הלל. אבל הבעיה שלי, הנקודה שחשובה לי כאן, שמיד אחרי זה הירושלמי מדבר, על לא על ערב שביעית, אלא על שביעית עצמה. ובית רבי ינאי משקים בסלה. כלומר, היו משקים לא בדרך רגילה, עושים שינוי על ידי סל. רבי יעקב בר זבדי, רבי יצחק בטבלי, משקה גם כן בסלה. כלומר, היו עושים איזה שינוי. רבי חייא בר בו, רבי ידון בר גירא, משקה בסלה, והדר. ועל זה נדבר מיד, וכי מתכוון לעבודת הארץ, מה זה בדיוק? ביום הדבר, בחי הבר בו, הווה משקין דיקלה בכנישת חדתה וחברתה. היו עושים והיו משקים אותם בסל חדש שהיה עשוי עם חורים חורים. כלומר, זה היה פעולה שיש פה שינוי. וכך היו משקים. אז מה בעצם כאן נאמר? בעצם נאמר ש... אם תגיד שזה נמדר על ערב שביעית, זה ודאי קשה. אבל אפילו בשביעית, מדובר שצריך לעשות השקיה בשינוי. בואו תראו את הרמב״ם. נתתי לכם בסוף הדף את הרמב״ם. והרמב״ם מדבר בשני מקומות. בפרק א' אומר הרמב״ם, משקים בית השלחים בשביעית. והיא שדה הזריעה, שצמאה ביותר. וכן צדי אילנות, הם יהיו מרוחקים זה מזה, יותר מ-10 לבית שיעה, מושכים את המים מאילן לאילן. אבל לא ישקו את כל השדה. מקורבים זה לזה, 10 לבית שיעה, משקים כל השדה בשבילם. וכן, אפר הלבן,
מרביצים אותו במים בשביל בשביל הנונות שלא ייפסו. עכשיו, כל זה, זה לא קשור למשנה שלנו, אבל זה גמר במועד קוטן. אז כל הדינים האלו כתובים במועד קוטן. ונדלג רגע על, על הישורים, שזה ה... זה השבת הארץ, ועושים עוגיות לגפנים, ועושים את אמת המים כחתחילו, מעלים את הנקעים מים. אומר זה הרמב״ם, ומפני מה התירו כל אלו? שאם לא ישקה, תיעשה הארץ מניחה וימות כל עת שבה. והואיל ואיסור הדברים אלו כי יוצא בהם מדבריהם, לא גזו על אלו שאין עשו מן התורה, לא גזו על אלו. שנסו מן התורה אלו אותם שתי אבות ושתי תולדות שלהם כמו שביארנו. יש לנו כמה כהלכת הגבירתא שאפשר להבין מתוך דברי הרמב״ם. הרי הרמב״ם בא להסביר לנו את הדין של עוקמי אילנה. זה דין של עוקמי. מותר להשקות, למה? כי זה לא עוקמי. לא עבורי, זה עוקמי. ולכן מותר להשקות לפי מה שכתוב כאן, לפי הסדרים שנאמר כאן. עכשיו, אומר הרמב״ם, מה שמותר לעשות, ודיברנו על זה בזמנו, אומר הרמב״ם, מה שמותר לעשות, זה בגלל שהאיסור דברים אלו, כי יוצא בהם מדבריהם. כלומר, במלאכות תורייתא לא שייך לעוקמי, היתה לעוקמי, רק במלאכות תורבנה. יש כאן עוד הלכה, עוד הגדרה ברמב״ם. שאם לא ישקה, תעשה הארץ מלאכה וימות כל עץ שבה. כלומר, לפי הרמב״ם, משמעות של עוקמי זה שימות. ממש, תעשה הארץ מלאכה וימות כל עת שבה. ולא שזה לא ייתן בשביעית, בגלל שתזכו איך הרב זצ"ל מסביר, חולקים עליו. אבל הרב זצ"ל הבין שמה שמותר זה רק לעוקמי אילנה, לעוקמי פרע אסור. אז חולקים על הרב בזה. אבל איך שהרב לומד את הרמב״ם, אז אנחנו רואים בפירוש שהוא מדבר על זה שתמות כל עת שבה, כלומר זה לא משהו לצורך שביעית, אלא ימות ממש. מה יהיה אם קצת ינזק? לא משמע ברמב״ם שיש גדר של עוקמי בחי גפנה, אלא ממש ימות. בספר השמיטה של רב מיכל טוקצ'ינסקי הוא מסתפק בזה, הוא מכריע שכל נזק זה נקרא מיטה. כלומר, לעומת מה שהיה, זה נקרא מיטה. אבל זה לא משמע ברמב״ם. מה שלא נעשה, זה לא משמע ברמב״ם. ויש כאן נקודה נוספת, והיא חשובה לנו מאוד, שהרמב״ם אומר, ומפני מה התירו כל אלה, שאם לא ישקה, ואוהל לעשות דברים כזה, לא גזו על אלו. כלומר, הרמב״ם אומר, שחזל לא גזרו איסור. כל האיסור שחזל גזרו בהשקיה, זה כשההשקיה היא לעבויה. אבל כשהיא לעוקמי, אין בכלל איסור. חזל לא גזרו על לעוקמי. עכשיו, למה הרמב״ם מגיע לזה לא ברור. למה הרמב״ם לוקח את כל הקצנות האלו, אפשר לומר, לוקח את זה בקיצוניות. תמות, וזה התגומור. זה לא שיש איסור רק מותר לעשות, זה התגומור. מה נפקא מינה? זה כמעט כמו הותרא ותחויה בגבי שבת. כמו אותה שאלה. אני רוצה לשאול שאלה. אם אני אומר שמה שהותר, הותר להשקות בגלל שלא נאסר, אז אני רוצה לשאול, האם אני צריך לדקדק בכמות המים שאני משקה או לא? זה ויכוח בין האחרונים, ולא הצליחו להגיע לזה לידי איזושהי הסכמה. אפילו לא הצליחו להביא לזה ראייה ברורה לכאן או לכאן, כלום. אז הכל נאמר בספרות, לא בצורה ברורה. אם אני אומר שזה לא נאסר בכלל, אז זה כמו הוטרה. אז אין כאן איסור בכלל. אז גם שיכול להיות שיש שם איזה משהו של המים שאתה תעשה יותר, זה הותר, זה נקרא הותרה.
אם אתה אומר דחויה, זאת אומרת שהאיסור קיים, רק אתה לא מקיים אותה. אבל אם אתה אומר שאין איסור, זה כמו הוטרה. אז עכשיו צריך לדקדק בכמות המים או לא צריך לדקדק בכמות המים? נשאל שאלה נוספת, בכיוון הזה של הדקדוק. אבל רגע, לפני שנשאל את השאלות האלו, זה היה כדי להסביר לנו קצת את המושג הזה של ימות שלא עשו חכמים. שאלה מעניינת מאוד מה שאתה שואל. מדוע? כי הרמב״ם לא מזכיר את זה. הרמב״ם לא מזכיר את כל הסוגיה שלנו. יתרה מכך, וזו עוד בעיה, ושוב, מקשים את זה, אבל לא מצליחים למצוא פתרון ברור ברמב״ם. תסתכלו בבקשה ברמב״ם פרק ג' הלכה ת', שגם הבאתי לכם. הרמב״ם בפרק ג' הלכה ת', בפרק ג' הרמב״ם מדבר על דיני שישית, השקיה של שישית. כותב הרמב״ם, כל הדברים האלו בזמן המקדש, אבל בזמן הזה מותרים בעבודת הארץ עד ראש השנה, ואף בזמן המקדש, ועושים להם בתים ומשקים אותם. אז כתוב בפירוש שמשקים אותם. עד מתי? עד ראש השנה. למה עד ראש השנה? הרי כאן אמרת שמותר גם בכל השנה, כל השביעית. יש כאן סתירה, כלומר, הבבלי מביא סוגיה איך משקים, ושם לא מוזכר שום שינוי ושום דבר. והבבלי מדבר על זה שצריך, מים התנאים וזה, הלכה ח' והלכה ת' בפרק א', איך מותר להשקות. וזה זה, זה בבלי. מה שכתוב כאן בירושלמי, שעושים שינוי, הרמב״ם לא מביא בכלל. הרמב״ם כן מביא את המשנה שמותר להשקות עד ראש השנה. רגע, למה? הרי בפרק א' אמרת שמותר להשקות כל השביעית. אז למה מותר להשקות רק עד ראש השנה? אלא מה תגיד? שהרמב״ם מדבר, ההבדל הוא שהרמב״ם מדבר במה שהרמב״ם אומר שאסור בשביעית, זה לעבורייה, או משהו אחר, או המקומות שלנו. אבל מה שהרמב״ם מתיר בפרק א', זה לא הוקמה. אז הרמב״ם היה צריך להגיד את זה. הרמב״ם, כשהוא אומר את זה, שבזמן הזה מותרים בעבודות, ואף בזמן המקדש עושים להם בתים, משקים אותם, הרי זה המשנה שלנו. וזה מדבר על נטיות. והרמב״ם אומר שהוא מוטל לתת רק עד ראש השנה, וזה באמת משמעות המשנה. אז איך זה מסתדר עם כל מה שהוא מביא בפרק א'? אולי פרק א' זה זמן שסמיטה דורייטה, בפרק א' זה זמן הזה. לא, רמב״ם אומר בפירוש שאלו המלאכות דורייטה, אלה דורבנן. ברמב״ם לא מפורש מה הוא סובר עם שביעית בזמן הזה דורייטה דורבנן, הוא לא כותב את זה. יש בזה מחלוקת גדולה מה הרמב״ם סובר. אז זה מאוד קשה להכניס את זה כך. אבל פרק א' מדבר על בית השלכים. אז שם אפשר לומר שכיוון שכבר התארנו, זה מטעם. גם בפרק ג' מזכירים את השלכים. אני אומר, אני קשור לדעות בית השלכים, מדברים עם משכים. זה כל אותו דבר. זה מאוד קשה. מנסים להגיד כל מיני פתרונות חלקיים, אבל שום דבר לא מפורש ברמב״ם. והקושי נשאר. כלומר, הקושי שלנו נשאר שהמשנה שלנו עם הגמר במועד קוטן לא מסתדרים. אז זה לא מפריע לי. אז זה הלכה כמו הגמר במועד קוטן ולא כמו המשנה, או הלכה כמו המשנה ולא כמו הגמר במועד קוטן. אין לי בעיה עם זה. אבל להגיד שהלכה גם כמו המשנה והירושלמי וגם כמו הגמר במועד קוטן, איך עושים את זה? וחיפשתי באחרונים ולא מצאתי מישהו מוצא לזה פתרון. מה? אם זה הותרה, יש ספק כשזה הותרה, אני צריך לדקדק או לא? זה עוד נקודה, בוא נראה. בוא נחזור חזרה לשאלה הזאת של הותרה, שהזכרתי מקודם. בשבת הארץ, על הלכה ח', ויש אומרים זה רשי, שאפילו שדה בית הבעל גם כן מותר להשקותה בשביעית.
שלא גזו חכמים כלל ההשקעה כל זמן שהדבר צריך לקיים. ויש מי שנראה מדברים שהשקעה כמו עשו בבית הבעל, ואינתו בהגבר בצה שהיא השקעה מועטת לפי הכרח. שבעיינו שמרביצים שדה לבן בשביעית כדי שייצאו ירקות למוצא שביעית. אבל להרביץ בשביעית כדי שייצאו ירקות בשביעית אסור, אז טוב, זה אסור בגלל שתי סיבות. א', לכאורה זה ספיחין. אבל חוץ מזה, אם כל ההתר הוא לעוקמי, הרב לשיטתו סובר שאין לעוקמי פרא. כל העוקמי הוא רק על אילנה, אבל לא לפרא. על כל פנים, אם אני חוזר למושג הזה של השקיה, אז יש דיונים בספרים שאיך משקים, והאם אפשר לעשות שינוי בהשקיה. אז מחפשים איך לעשות שינוי בהשקיה. יש שאלה כזאת, מה יהיה הדין? אם למשל אני אומר שצריך להשקות שההשקיה היא לא הותרה, אלא מה שצריך. מה יהיה הדין בדבר כזה? אם אני אשקה, כמו ביום כיפר יש שאלות כאלו, אם אני אשקה כל דבר בזמנו, אז אתה תצטרך להשקות כל שבוע, כל שבוע תצטרך להשקות, ותגיע לכמות מסוימת של מים שבו אותו אתה משקה את הקרקע, את השדה. אבל אם אתה תעשה השקיה יותר בהתחלה, כלומר רק תוסיף קצת, אז אחר כך לא תצטרך להשקות כל כך הרבה. אז צריך להקפיד על זה, לא צריך להקפיד על זה. מה החומר פה? להשקות יותר בהתחלה? השאלה, מבחינת הפעולות, שאתה עושה יותר פעולות, או שאתה משקה, אתה משקה יותר מהצורך. כי לצורך קיום זה מה שאתה עושה כל שבוע. האם מותר להוסיף על הצורך, כדי שאחר כך אני אצטרך להשקות פחות? נו, זה שאלות כמו ביום כיפר. האם בליל יום כיפר, האם אדם שוודאי יצטרך לאכול ביום כיפר, ואם הוא לא ירגיש טוב, הוא יצטרך לאכול כשיעור, אבל אם ירגיש בסדר, הוא יצטרך לאכול פחות מכשיעור, האם הוא מותר לו לאכול בליל יום כיפור פחות מכשיעור, כדי שביום כיפור הוא יאכל רק פחות מכשיעור ולא יגיע לכדי שיעור? השאלה הזאת קיימת, יש שאלות כאלו שמסתובבות לנו בעולם ההלכה. הבעיה היא ששם פחות או יותר אני יודע את הגדרים, אני יודע, חוטרה, חום, תחויה, הוטרה, זה. השקל, אף אחד לא יודע מה זה. ובמיוחד אחרי שהרמב״ם אומר, אחרי שהרמב״ם אומר לנו, שלא אסור בכלל את ההשקיה שיהיה את הגומור, הרמב״ם בא ואומר לנו שכל היתר של השקיה זה רק עד ראש השנה ולא במשך כל השנה. למה? אם אתה אומר שזה אוטרו, אז למה? אז על מה אתה מדבר? על מה אתה מדבר בפרק ג'? טוב, אלו שאלות והתחבטויות, ואני מודיע לכם שאין פתרונות חד משמעיים בזה. לא נוהגים להשקות כמו הצורך, אני חושב ככה, נדמה לי שהמנהג הפשוט הוא להשקות לפי הצורך, ולפי מה שיודעים, אבל גם הרמב״ם כשהוא בא להתיר, אז הוא מתיר רק שלא גזרו על זה, על דבר שהוא לצורך, על דבר שהוא ודאי לא לצורך, לאברויה לא. אז זה היה אחד הפתרונות שרצו להגיד, שבפרק א' מדובר לאברויה, בפרק א' מדובר לעוקמי, אבל זה לא כתוב ברמב״ם, דבר כזה היה חייב להיות מודגש, זה לא מודגש באף מקום. הדברים לא ברורים. הנה, דין פשוט כמו השקיה בשביס. ההגדרה של הרמב״ם כאן היא מאוד מעניינת, שהיא תעשה מלאכה ותמות כל עת שבה, כמה שלפי הרמב״ם עוקמי ככה משמע, זה פירושו של דבר שהאילנות האלו והקרקע הזאת לא יוכלו לעשות עבודה אחרי שביעית. אבל בכלל לא. וגם על זה, כמו שאמרתי, מחלוקת קוצ'ינסקי מדבר על זה ועוד פוסקים, והם לא מחמירים עד כדי כך שאומרים שזה ממש עוקמי, זה רק שהוא הולך למות. הוא ירד מטבעו, יהיה לו קצת פחות טוב. זה גם כן נקרא לו עוקמי.
אני אשאל עוד שאלה, מה יהיה הדין אם מותר להשקות שבצורה כזאת, שעכשיו באמת יעשה זה ימות, זה ירד מטבעו, אבל אם ישקה בשמינית, אז הוא יתחיל עוד פעם לגדול ולצמוח. יש שאלה כזאת בדשא. שדשא, אם אתה לא משקה אותו, אז הוא רק מתגבר עוד ועוד ועוד, ובאמת נהיה צהוב, ואחר כך הוא לא נהיה... אבל אחר כך אתה תשקה אותו, אז הוא יחזור ויהיה בסדר. אז על אותו זמן שהוא מתקלקל, אפילו זה קלקול זמני, גם זה נקרא לוקמי? או לא? אז יכול להיות שזה יהיה קצת תלוי בהגדרה של, של לאוקמי, שהרב אומר שזה רק לאוקמי אילנה ולא לאוקמי פירה. כלומר, שמה שהרב מלמד אותנו, שדבר שזה לצורך אכילה או לצורך השביעית לא, אבל לצורך שמינית מותר. טוב. מה? לגבי אילן סרק, האם יתירו לאוקמי? שאלה מעניינת גם כן. אז גם לכאורה כן, בגלל שלמה לא? תעשה מלאכה. אבל ימות כל עת שבה. המלאכות אסורות מדאורייתא באילן סרק כמו ב... מה, מה? המלאכות מדאורייתא אסורות גם באילן סרק? לא ברור לי. לא ברור לי. אני מאוד התחבטתי אם באילן סרק יש איסור זומר. ומי? לא, שם זה שאלה אחרת, אם מותר לתת אילן סרק. כן, אני שואל על זומר, לא על נטייה. זו שאלה אחרת. האם יש, איסור דרבנן ודאי יש. האם יש איסור דאורייתא של זומר באילן סרק? פשוט הרמב"ם, בכל אלה. מה? פשוט הרמב"ם. זהו, לא ברור לי ב-100%. בגלל שזה הרבה תלוי איך אתה מגדיר מלאכת זומר. אז אנחנו לא נכנס לזה עכשיו. זה נושא בפני עצמו. אבל יכול להיות שכל העניין של מלאכת זומר, שזה מחלוקת גדולה בין האחרונים. אגב, החזוני שומר שאין איסור זומר מדאורייתא בעץ אילן סרק. למה? כי לא נהגו. לא נהגו. הפשט הוא, וברב יש איזה יותר מקור ברור, הוא מתחבט בזה, הוא לא ברור לו, אבל אצל הרב זה קצת יותר ברור, שהרב סובר שהמושג של זומר זה כדי שבסופו של דבר לחזק את הפירות. אילן סרק אין פירות, אז מה אכפת לי? אני רציתי להשתמש בסברה הזאת לגבי דשא. האם מותר לכסח דשא בשביעית? אז רציתי להשתמש כסניף, לא כדבר לגבי בפני עצמו, כי אין לי מקום ברור, אבל האם יש מקום לזה שאפילו מי שסובר שאסור לכסח, כלומר, שיש איסור זומר אפילו בירקות, אבל בדשא הוא יגיד שאין איסור זומר דאורייתא, זה רק דרבנן. ברגע שהגענו לדרבנן, אז יש לי כבר קולות, אז אני יכול כבר להקל. יש לי מקום להקל בזה. בסדר. זה נושא. כשאני אומר שהארץ תעשה מלאכה, זה לא יותר גרוע מאשר סתם לאוקמי? כי זה אומר שממש הארץ מתקלקלת ברמה ש... אז אני שאלתי, האם לפי הרמב״ם המשמעות היא שרק שימות ממש, שתעשה מלאכה, כלומר שהיא בכלל לא תהיה ארץ, היא לא תהיה קרקע יותר, גם אנו. היא לא תהיה קרקע חקלאית יותר. אני מסכים. אבל אני רק אמרתי שאף טוקצ'ינסקי לא סבר ככה. ונדמה לי שגם החזוני, שהם אומרים שכל קלקול ממה שהיה צריך להיות, זה כבר נקרא לאוקמי. כי אתה באמת מגיע לחומה מאוד מאוד גדולה, כשאתה אומר את זה. זה לא ברור ב-100%, ואתה מגיע לחומה, אתה מאוד מחמיר בזה. אבל זה הלשון של הרמב״ם. טוב, זה לגבי ההשקיה ומה שנוגע להלכה הזאת, שעשינו בירור גמור על מה שיש לנו מזה, ונשארנו בשאלות. ועכשיו אנחנו מגיעים לדין השני שיש כאן,
והוא קצת שונה מהדינים שראינו עד עכשיו. זהו הדין, סכין את הפגין ומנקבים אותם עד ראש השנה. סליחה, שכחתי להגיד. נשוב לירושלמי, אנחנו הלכנו מהר מהירושלמי. סליחה, תשימו לב מה שכתוב בירושלמי. תנו רבי יוסי בן קופר רבי שום רבי לזר בן שמוע בית שמי אומרים משקה לנוף וירד על היקה ביתיל אומרים בין המשקה בין הנוף ליקה. דבי רבי יני משקה בסלה, אמר רבי יעקב בר זווידי רבי יצחק בר טבלי משקה בסלה, אמר רבי חייא בר אבא רבי ינון בר גרי משקה בסלה ואדר. וכי מתכוון לעבודת הארץ? עכשיו תעזבו את ההשקיה, הוא עודר. עודר זה ודאי אסור. אין מהדרין, למדנו את זה. רק מקשות ומדלות. אז זה ודאי שיש כאן איסור. אז הוא עודר, הוא רוצה להעביר את המים נניח ממקום למקום. אז הוא עודר. בסדר, נניח. מי אומר את המשפט וכי מתכוון לעבודת הארץ? מי אומר את זה? האם זה קושייה של הגמרא? על רבי יהודן בר גריה, או שרבי יהודן בר גריה עצמו אומר את זה. אני יודע למה, כי אני חושב, אני מתכוון לעבודת הארץ? אני לא מתכוון לעבודת הארץ. כלומר, האם זה, הגמרא שואלת איך אתה עושה דבר כזה? או שרבי יהודן בר גריה אומר, ודאי שמותר לי לעשות את זה, וכי אני מתכוון לעבודת הארץ? עכשיו, למשל, בפני משה שיש לפניכם, ועדה כלומר שאינו גם כן לעדו בכפנים והיה אומר, וכי בכך מתכוון לעבודת הארץ הוא? האם הוא מתכוון בזה עבודת הארץ? מה פירוש הוא מתכוון בזה עבודת הארץ? מה איזה מין שאלה הזאת? לעומת זאת, אמרה פלטה אומר, בתמיע, וכי מכוון בתמיע זה ודאי אסור ולא משנה כלום. מר פולדה אומר שזה קושיית הגמרא על רבי יהודן בר גריה. והפני מוישה אומר, לא, זה רבי יהודן בר גריה אומר. זה לא רק שאלה בפשט הגמרא, רבותיי. יש כאן פצצה. זאת אומרת, אם הוא לא מתכוון לעבודת הארץ, הוא עודר לא בשביל עבודת הארץ, הוא עודר בגלל הגשמים או משהו כזה. אז הוא עודר ועושה דבר שאסור, אבל הוא לא מתכוון לזה. מותר לעשות את זה בשביל או לא? אבל הוא עושה את זה בידיים. זה פסיק רשע ודאי. יכול להיות שפה זה גם לא ממש עודר שזה פסיק רשע. הוא רק רוצה שהמים יספקו. אבל הוא עונה ככה, וכי מתכוון לעבודת הארץ, הוא מתכוון. הוא לא אומר שזה חיסרון בעשייה שאין כאן. אז זה חלק מהשאלה הגדולה שיש לנו, דיברנו על זה קצת, וזה חלק מהשאלה הגדולה שיש לגבי שביעית, מצאנו היתרים, האחרונים רוצים לומר, אחרוני, כשאני אומר היום האחרונים, אז זה כבר אחרוני, כי כמעט אין ראשונים. אז איך שלא יהיה אתה עוסק באחרונים? אחרי אחרונים רוצים להגיד, בתת החזוניש, שכל דבר שהוא לא מתכוון, אפילו שזה פסיק רשע מותר, לא בגלל שזה, כי חז"ל לא גזרו. והרב רוצה להגיד, לא בגלל הסיבה הזאת, שהיא מאוד קשה, אלא בגלל שאין דין פסיק רשע בשביעית. זה שתי גישות שונות. עכשיו, להגיד את זה בחזון איש, שהחזון איש אומר, שאין פסיק, שדבר שהוא לא מתכוון מותר לעשות בשביעית בכל המלאכות, ראיתי ש... נו, מה שמו? מה? לא, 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 משנת יוסף. נו, גם בירושלים, לא בהרנוף. הרב? לא? נו? מי עוד פוסק? הרב אפרתי, הרב ניבמן, הלאה, נו? לא. נו, הוא כתב ספרים, נותן שיעורים, מאוד מעניין, כל המוח. רב משה וייס. רב משה וייס רוצה להגיד דבר כזה, שהחזון איש אומר שכל דבר שלא מתכוון, זה לא מלאכה, חז"ל לא גזרו על המלאכה הזאת. זה כל כך קשה להגיד דבר כזה,
כי בפסיק רשע אנחנו אומרים זה כמתכוון. אז איך אפשר להגיד, לא, חז"ל לא גזרו על מתכוון? זה מתכוון. זה דבר אחד. דבר שני, לפי החזון איש, אם אני, אם למשל, אני רוצה לפרק את הסוכה שלי, והסוכה שלי היא בחוץ, או בתוך הסוכה יש איזה עציץ, ואני פירקתי אותו, אני ודאי לא מתכוון לגדל את האדמה או לעשות שם משהו. אומר החזון איש, אסור לעשות את זה בשביעיס. למה? מה פירוש? הוא עושה את הציץ נקוף, להציץ שהוא יכול, שהוא גדל. זה עבודת הארץ. הוא לא מתכוון לזה. יש עוד דברים כאלו של החזון איש, נדמה לי שדיברנו על זה קצת על ה... כשעושים להם בתים, אז ראינו את החומות האלו של החזון איש בנושא הזה. אז איך אתה יכול להגיד שהחזון איש אומר שכל דבר שלא מתכוון, חז"ל לא גזרו עליו בשביעיס? זה לא נכון. כי אתה רואה שיש מקומות שכן אומר את זה. גם בסברה זה קשה להגיד. אבל כל פנים יהיה תלוי איך אנחנו נסביר את, את הגמרא הזאת. כלומר, כשהוא אומר, וכי מתכוון, אני לא מתכוון לעבודת הקרקע בשביעית, לעבודת הסל בשביעית, אז בפירוש הוא אומר, דבר שאני מתכוון מותר. הוא עושה את זה בידיים, פסיק רשע. טוב, אז עכשיו תדברו על זה. דברו על פסיק רשע עכשיו. זה דיון. זה נושא בפני עצמו. טוב. עכשיו אני חוזר חזרה למה ש... כן. זה לא חלק מהסוגיה של ההשקיה, אבל זה כבר איזו נקודה שנוכל לעמוד עליה. כן. במשנה כתוב שעד ראש השנה. ומשקים אותם עד ראש השנה. ואחר כך רב לוזר ברב צדק אומר, אף משקה את הנוף בשביעית אבל לא את העיקר. כלומר צריך לעשות שינוי. ואנחנו לא פוסקים כהלכה כרב לוזר ברב צדק. וזה חלק מהשאלה שלי. אז גם זה לא שלי, כולם שואלים את זה. הרמב״ם מביא את ההלכה הזאת כפשוטה. מה זאת אומרת שאתה לא פסק רב לזר בצדוק? אז איך בפרק א' הלכה י' אתה כותב שמותר? ח' ת' י' איך אתה כותב את זה? טוב. עכשיו אנחנו מגיעים לעוד דין. סכין את הפגים ומנקבים אותם עד ראש השנה. כאן אנחנו נכנסים לאיזו שאלה מעניינת נוספת. לא רק לגבי המלאכה עצמה. אנחנו נכנסים כאן לאיזושהי, יש כאן איזו בעיה בהבנת המשנה, הבנת הקריאה, איך לקרוא אותו, וזה מחלוקת בגמרא, אבל יש כאן גם איזושהי, אנחנו נכנסים לאיזושהי הגדרה אחרת של פירות שישית, פירות שביעית, מה קורה איתם. סכין את הפגין ומנקבים אותם עד ראש השנה. על מה מדובר כאן? על פירות הראויים לאכול כבר בשישית, או על פירות שיהיו ראויים לאכול רק בשביעית? אז לפני שננסה לענות על השאלה הזאת, בואו נראה את המשך המשנה ואת הגמרא. את הירושלמי, בסדר? פגי ערב שביעית, מה זה? מה? פגי ערב שביעית, מה זה כבר יכול להיות? פגים, בערב שביעית הם פגים, והם יהיו מוכנים בשביעית. או שהם כבר מוכנים לאכילה. אבל זה פגים. נו, יהיו מוכנים עד ראש השנה. בגלל שהם ערב שביעית והם יהיו ראויים בערב שביעית. תמתין, רגע, שנייה. נדבר על זה. רגע, חכה. כל מה שאתה אומר נכון, לא מתווכח. בואו נתחיל. אומר ירושלמי, אומר המשנה, פגי ערב שביעית שנכנסו לשביעית, ושל שביעית שיצאו למוצאי שמיעית, לא סחים ולא מנקבים אותם. טוב. אז פגי ערב שביעית שנכנסו, כלומר כאן מדובר על דין של שביעית ודין של תוספת שביעית אחרי השביעית, דין של שמינית. אז רגע, למה יש הבדל בין דין של שמינית, תוספת שביעית של שמינית ובין תוספת של שישית? למה אני אומר ששחינו מנקבים עד ראש השנה? ואילו לגבי פירות שביעית שיצאו למוצאי שביעית לא סחים ולא מנקבים במוצאי שביעית, הרי זה תוספת, אז התשובה היא פשוטה.
פגי ערב שביעית הם בין קדושת שביעית. אז בערב שביעית הם לא פירות שביעית עדיין. אבל בפירות שביעית שיצאו למוצאי שביעית, זה פירות שביעית. ולכן הם חמורים יותר. ממשיכה המשנה ואומרת, רבי יהודה אומר, מקום שנוהג לסוך אין סכין מפני שהיא עבודה, מקום שלא נהגו לסוך סכין. אז רבי יהודה אומר, מקום שנהגו לסוך וזה עבודה, אז לא סכין, כי זה עבודה. אבל מקום שלא נהגו, כלומר השיחה הזאת, לא הסברנו את המציאות, מה השיחה הזאת והניקוב, מה זה? זה שני דברים, זה דבר אחד, מה זה? פירות שעדיין לא נתפשלו, כדי למהר את בישולם, או לפתם אותם, לעשות אותם שיהיו יותר עבים, יותר בריאים, אז הדין הוא, אז המנהג היה לסוך אותם בשמן. והיו שים נקבים, או כדי שהגשם ייכנס, או כדי שהשמן ייכנס. וכך היו שים, זה הדרך של הגידול. אומר על זה רבי, אני ממש לא יודע, על זה אומר רבי יהודה, לא בכל מקום עושים את זה. מקום שעושים את זה אסור כי זה עבודה, מקום שלא עושים את זה מותר, זה אין הלכה כרבי יהודה. אנחנו אומרים שזה אסור. ואז יש עוד דין, רבי שמעון מתיר באילן, מפני שהוא רשאי בעבודת האילן, כאן מדובר בוודאי בשנה שמינית, שמותר לעשות עבודת האילן, בשמינית, אף על פי שהפירות שיש באילן הם עדיין פירות שביעית. אבל מכיוון שהאילן עצמו אין בו דין של קדושת שביעית, כי זה כבר לא שמיטה, אז מותר לעשות עבודת האילן בשמינית, אף על פי שהאילן הזה נושא פירות שביעית. ואין הלכה כרב שמעון. אנחנו לא פוסקים הלכה כרב שמעון. מה? הוא לא עושה בפרות עצמם את השיחה ואת הנקב? לא, רבי שמעון לא מדבר דווקא על שיחים ונקבים. הוא מדבר על עבודת אילן, נכון. עכשיו בואו תראו את הירושלמי, שיחין הפגין, אנן תנינן שיחין את הפגין. תנוי דבי רבי, ואלו הם פגי ערב שביעית שנכנסו לשביעית. כלומר, אצלנו במשנה כתוב סכין את הפגין של ערב שביעית, ותני דבי רבי היה מוסיף ואומר, מה שאתה אומר שסכין הפירות, מה זה פגין של ערב שביעית? זה פירות של ערב שביעית שנכנסו לשביעית. כלומר, הוא אומר, הוא מוסיף כאן במשנה שלנו ואלו הם. כתוב סכין את פגים עד ראש השנה, ואלו פגי ערב שביעית שנכנסו לשביעית. יוצא לפי זה שבשישית זה מותר על פגים שנכנסים לשביעית. על זה אומר הירושלמי, רב לזר כמתניתין, רב לזר לומד כמו המשנה שלנו, כלומר, ופגים של ערב שביעית שנכנסו לשביעית זה דין אחר, זה לא אותו דין כמו הדין של ערב שביעית של הברישה. זה שתי הלכות שונות. רבי יוחנן, כהדה דתני דבר רבי, על דייטו רב לזה לא בא רב יהודה להקל, דייטו רב יוחנן לא בא רב יהודה אלא להחמיר. כלומר, לפי רבי יוחנן שלמד כמו רבי, אז אם כן, מה שכתוב שנותנים להם, זה פגי ערב שביעית שנכנסים לשביעית, ומותר לסוך אותם, אז מה רבי יהודה אומר? רבי יהודה אומר, על אותם פגים שאתה אמרת שבערב שביעית שמותר לסוך ולנקב, זה רק במקום שלא רגילים לסוך ולנקב. המקום שרגילים לסוך ולנקב אסור. אז אם כן רבי יהודה יוצא, לא חומרה. אבל אם אני אומר שזה שתי הלכות נפרדות, אז אם כן רבי יהודה יוצא לכולה. כלומר, התנה אומר ברישה, שפגי ערב שביעית, רק בערב שביעית מותר לנקב ולסוך, אבל בשביעית עצמה אסור. ורבי יהודה אומר, גם בשביעית מותר, באיזה מקרה? במקום שלא נהגו.
אז זה הפשט כאן של הירושלמי. מה שמאוד קשה לתפוס ולקטט שוב הגדרה ברורה, ושוב זה שאלות שהאחרונים שואלים אותם ולא יוצאים עם הגדרה ברורה. בואו ניקח את כל המשניות שלמדנו עד עכשיו בפרק שני, משנה ב' עד כאן. המשנה מתחילה, מזבלים ומהדרים מקשות ומדלות עד ראש השנה. כלומר, ערב ראש השנה, אחרי הצהריים, אדם יכול לזבל במקשות ומדלות. תגידו לי, מתי המקשות ומדלות האלו יהנו מהזיבול? בשביעית. נכון? בשביעית. אז אם כן, זה כולם. כולם זה פירות של שישית שנכנסים לשביעית. אז מה כאן הדין המיוחד בסכין ומנקבים? מה לך מיוחדת כאן? ואתה מבדיל בין פירות ערב שביעית ובין פירות ערב שביעית שנכנסים לשביעית. ואתה אומר פירות של ערב שביעית שנכנסים לשביעית אסור. למה זה אחרת מכל המשניות שלמדנו עד עכשיו? רק סכין זה בגוף הפירות. זה ממש פירות שמצורך השביעית. אבל לזבל, לא, אבל מדובר על מה שהעדר. מהדרים, מהדרים זה, לא, לא, לעדר. לא, במקשות ומדלעות, זה מתחת למקשות ומדלעות כדי בשביל עצמם, זה לא בשביל משהו אחר. אבל זה מעשה שנעשה לפני שביעית, פה המעשה נעשה אחר שנה. אתה מדבר על רב יהודה, אבל אם אני אומר שיש כאן דין שמותר לעשות את זה עד שישית, אבל בשביעית אסור לעשות את זה, אז זאת אומרת שפירות של פגים שנכנסים לשביעית אסור לעשות את זה, אז אם כן למקשות ומדלות מותר. כי המעשה נעשה לפני שביעית. זה התוצאה, יש מעשה בתוצאה. כן, אבל אני אשאל שאלה אחרת, בסדר? פגי הפגים האלו, הפגים, זה תינה, תינה זה אילן, אילן הולכים אחר חנתה, אם הם פגים, זאת אומרת שהחנתה הייתה בשישית, נכון? אז למה, אז זאת אומרת שבפירות יש איסור על פירות שישית? עכשיו תראו, מקשות ומדלעות זה ירקות, אז הולכים אחרי לכיתה, הוא יותר חמור. זה קדוש בקדושת שביעית. אז המקשות ומדלעות הוא יותר חמור, כי הוא ממש קדושת שביעית, ובכל אופן אתה מתיר לעשות עד ראש השנה, אף על פי שאתה יודע שההטבה תהיה בהמשך, ואתה מחמיר במקשות בפגים, אף על פי שאין בהם בכלל קדושת שביעית. וברגע שיורידו אותם מהעץ, אין בהם בכלל קדושת שביעית, מותר לאכול, מותר לעשות איתם את הכל. כי הכנתה הייתה בשישית. כל מה שאתה מדבר, פה מדבר שהוא עושה את זה בשביעית עצמם, לכן זה מחמיר. כל המקשות המדלות, זה מדבר עד ראש השנה. אבל פה, בגלל השביעית... אבל אנחנו אמרנו שני פירושים. אבל לפי הפירוש המחמיר, זה רק בשביעית עצמם. בגלל השביעית, שנכנסו לשביעית, עכשיו כשאנחנו מדברים בשביעית, אז אסור לעבוד בהם. יש איסור על הפירות ויש איסור בזמן, זאת אומרת, יש גם איסור בשנה השביעית לעבוד את פירות שנה שישית. זה מוזר? יש איסור? יש איסור. לא תפסתי את כל המשפט, סליחה. גם בשנה השמינית יש איסור לעבוד את פירות שביעית, וגם בשנה השביעית יש איסור בפירות שישית. יש איסור על הזמן ויש איסור על הפירות, לכאורה, ככה נראה לי. כן, כן. אז למה זה קושייה? בסדר, אם אתם מסתדרים עם זה יופי, בסדר. אבל בסדר, זה נסתדר, זה בסדר, נקבל את זה, בסדר. אני רוצה להעיר הערה אחת שראיתי שבשלמזם ממיר אותה. הוא מאוד מסתבך כאן בכל הנושא הזה, פעמיים, גם במשנה ב' וגם כאן, הוא מסתבך עם זה מאוד מאוד מאוד, איך להסביר. אבל אני רוצה לעמוד על נקודה צדדית שהוא עומד עליה, שהיא לא קשורה לעצם הסוגיה. מדובר על פירות שיוצאים, שביעית שיוצאים לשמינית.
עכשיו, ראש השנה נגמר בראש השנה של שמינית. אז אף על פי שהפירות קדושים בקדושת שביעית, ויש עליהם דינים של קדושת שביעית, אבל אין איסור עבודת האילן בשמינית. שואל הרב שלמה זלמן, מה לגבי תרומות ומעשרות? הרי מה שאנחנו פותרים מתרומות ומעשרות, זה בגלל שהפירות הם הפקר. אז לא ניכנס עכשיו לכל השקלבטרי בזה, אבל חלק מזה זה בגלל שהפירות הם הפקר. פירות של קדושת שביעית שהם נמצאים בשמינית. הבעלים לא צריכים להפקיר כבר. למי אמר? הפירות, לא, הפירות, צריך לשמור עליהם קדושת שביעית, אבל מי אמר שהפירות הם הפקר? כי סחורה, סחורה, מה זאת אומרת? איך להעביר אותם? הבעלים לא צריכים להפקיר יותר. אז איך הוא ימכור אותם? הוא יוכל כאילו לא צריך למכור אותם. לא, זה בגלל קדושת שביעית. יש איסור של קדושת שביעית, מה שנגיע לקדושת שביעית, אבל אם הוא חייב להפקיר את כל הפירות שלו, איפה זה כתוב? לכאורה נגמר שמינית, נגמר שביעית. ולכן הוא רוצה להעלות אפשרות שהפירות שחנתו בשביעית ויצאו למוצאי שביעית, אז אחרי, הרי התרומות ומעשרות זה לא תלוי רק בזמן, זה תלוי גם בפעולה של האסיפה ולכיתה גורן וכולו וכולו וגמר מלאכה, אז הם יהיו חייבים בתרומות ומעשרות אולי. צצה. והוא מביא דוגמה, רק שנייה אחת, מיד אני אשמע מה שאתה אומר, אבל עוד שנייה אחת, הוא מביא שאלה דומה. הרי יש אומרים שאם אדם לקח פירות של חוץ לארץ, והוא הביא אותם לארץ ישראל, הם חייבים בתרומות ומעשרות. יש שיטה כזאת. יש שיטות כאלה. מה היה הדין אם הוא הביא אותם בשביעית? הרי הם פירות חוץ לארץ. מה? אז מדין שביעית הוא לא חייב להפקיר אותם. אז מילא יהיה חייב בתרומות ומעשרות. אבל בשביעית לא חייבים בתרומות ומעשרות. אז זאת אומרת, הוא אומר שיש דבר כזה שפירות שיש להם דין של תרומות ומעשרות בשביעית עצמה. גם פירות, פירות שביעית ששכרו אותם בשוק, שאנשים שעשו עבירה ושכרו אותם בשוק, גם אין יכולת לעשות תרומות. זה מחלוקת. זו מחלוקת. האם זה הפקת הדמלכה או לא. כן. זה כל המחלוקת עם הפקת הדמלכה. זה תלוי בזה, לא? לא. אבל פירות חוץ לארץ צריך לשמוע עליהם, צריך... הפירות חוץ לארץ שמביא אותם לארץ חייב בתרומות ומעשרות. כן. אבל לכאורה הוא לא חייב בהם בקדושת שביעית. אולי כן, מה הדין שלהם? אני בא לומר שאם זה לא הפקעת הדמלכה, אנחנו רואים שכן יש דין הפרשת תרומות ומעשרות, למרות שזה פירות שביעית. אתה מביא אותו, זה בעיה חזקה. מה אתה רצית להגיד? נו. מוכרח שאסור לשמור את זה לגמרי. אחר משמעות אחרות. נו. מי אמר שלא מדבר שביעית? נו. לא, לא כל הדבר, לא כל ביור זה מוצא שביעית. זה יכול להיות גם שביעית. יכול להיות. טוב, בסדר.